שלום וברכה. אנחנו מתקרבים עכשיו לימים הקדושים של חנוכה, 8 ימים של חג יהודי מפורסם, הדלקת נרות, ויש גם מאכל מפורסם, סופגניות, וגם משחק מפורסם, סביבונים. אבל אני רוצה להזכיר, בימים האלה העולם כולו, העולם הנוצרי או העולם הליברלי, חוגג עוד חג, חג סילבסטר או חג תחילת סוף שנה אזרחית, תחילת שנה אזרחית. כשאנחנו הולך לחנויות או למרכזים של הקניות, אנחנו נראה דבר מעניין, יש שם עצי אשוח גדולים, מפוארים, מוארים, עם הרבה מנורות שנדלקים ונכבים, עם הרבה קישוטים של פרחים, וזה מרשים מאוד מאוד. וליד זה אנחנו נראה בחנויות מסוימות את הסמל היהודי. הסמל היהודי קטן, עלוב יחסית אל האשוח. חנוכיה נורא קטנה, שמדליקים אותה בנר, שגודל השלהבת שלו מקסימום 2 סנטימטר, אינץ' אחד, וזה נראה מאוד לא מרשים. בוא ותראה את האורות, את הנצנצים, את הניצוצים, את המשחקי תאורה שעושים סביב סוף השנה האזרחית או סביב האשוח ומאירים כל כך יפה. מה אנחנו מחדשים לעולם עם כזה נר קטן, ישן, עתיק, עם שמן, עם אש? יש היום אמצעי תאורה כל כך יפים, עוצמתיים, חזקים. את השאלה הזאת אנחנו צריכים לשים לפנינו על השולחן בחנוכה, לקראת חנוכה, שאנחנו הולכים להדליק חנוכיה. והתשובה היא עוצמתית, חזקה מאוד. התשובה מספרת לנו את ההבדל בין היהדות לבין אומות העולם. לאומות העולם יש אשוחים גדולים, נוצצים, מרהיבים, מקושטים, בשלל צבעים, אבל הכל חיצוני. אבל אשוחים כאלה שהם נשארים כל הזמן אותו הדבר, ובמשך הזמן אולי אפילו יורדים, נובלים, מתעמעמים. ליהדות יש נר קטן, נר קטנצ'יק, אבל הוא לא נשאר נר. מחר הוא נהיה 2. וביום שלישי הוא נהיה 3. וביום רביעי הוא נהיה 4. וביום חמישי 5, וביום שישי 6, וביום שביעי 7, וביום שמיני 8. יותר כבר לא צריך להמשיך. כי אם עברנו שבוע שלם, שאנחנו מוסיפים והולכים, ונכנסנו לשבוע הבא, ועדיין לא נרגעים, מוסיפים והולכים, ככה זה יימשך לתמיד. ההבדל הוא שאנחנו לא מחפשים את החיצוניות, משהו גרנדיזיוני שמנקר את העיניים לתקופה קצרה ואחר כך נמוג ונעלם ולא היה שום דבר. אנחנו מחפשים את האש הפנימית היוקדת, האמיתית, הלוהטת, שהיום התחילה קצת ומחר היא תהיה עוד יותר, ומחרתיים היא תהיה עוד יותר, ואחר כך היא תהיה עוד יותר, מוסיף ועולה, מוסיף והולך. אנשים רגילים שכשיש להם איזה משרה חדשה, אז מטטה טוב, מטטה חדש, מטטה טוב. אבל במשך הזמן נשחקים בעבודה, במשך הזמן נשחקים בחיי נישואים, במשך הזמן נשחקים בהנאות. כנגד זה באה היהדות. דברים חדשים, מפוצצים ככל שיהיו. עובר הזמן, שבוע, שבועיים, כבר ראינו את זה. כבר אין מה להתרגש. יש בעולם בתי מלון מפוארים, שמי שנכנס שורק, וואו, איזה יופי. הייתי במיאמי, יש שם בית מלון שבנו בצורת גיטרה. וכל בית המלון מואר בצבעים, וכל הזמן יש תצוגה כאילו הגיטרה מנגנת. הכל זה עם לדים, והכל מרשים מאוד, נראה כאילו מישהו מנגן בגיטרה, כל הבית מלון קופץ, זוהר וזורח. ואנשים עומדים מתפעלות. עמדתי שם, לקחו אותי שם לראות. אבל היה שם אחד שעמד שם, והוא בכלל לא שם לב לזה. שאלתי אותו, מה, זה לא מעניין אותך? הוא אמר לי, כבר ראיתי את זה. הייתי פה שבוע שעבר, ונגמר, ראיתי את זה.
ההבדל בין אומות העולם לישראל, שאומות העולם הם סטטיים, ומי שסטטי הוא בעצם בירידה. ואילו עם ישראל בעלייה ללא ערף. אנחנו לא נרגעים ולא יושבים על זרי דפנה, לא מפרגנים לעצמנו מנוחה, כי העולם הזה הוא עולם העבודה. שם למעלה מגיעים אל המנוחה. בעולם הזה עולם העבודה. אם השגנו הישג בעבודת השם, מחר צריכים לעלות עוד מדרגה. אם מחר אנחנו נמצאים במדרגה יותר גבוהה בעבודת השם, בקרבת השם, בקיום התורה, בקיום המצוות, בדקדוק קיום ההלכות, מחרת עוד יותר דרגה גבוהה. כמה שאפשר להתקדש יותר, להתקדש יותר, להיטהר יותר. אדם יכול להפך למלאך, למלאך עלי אדמות. אדם יכול לרדת לדרגה של בהמה, חס ושלום. אם אדם לא עושה כלום, באופן אוטומטי הוא ירד. סטטי זה לרדת. רק אם אדם מעורר ומחיה את עצמו כל יום, אתמול התפללתי, היום אני אתפלל יותר טוב. אתמול עשיתי גמילות חסדים, היום אני אעשה יותר גמילות חסדים. וככה בלי הפסקה, ממריא, גובה, הולך ועולה, הולך ומוסיף. זו העוצמה שלנו. חנוכיה קטנה, עם נרות, אבל היא הרבה הרבה יותר חזקה מכל המצגים המרשימים של התפאורה החיצונית שהיא סטטית, עומדת ויורדת. אנחנו הולכים ועולים. זה חג החנוכה. מוסיף ועולה. אני מברך את כל אחד ואחד מהמאזינים, מהמאזינות, מהצופים, מהצופות. תזכרו בבקשה, העוצמה שלנו, הייחוד שלנו בתור עם יהודי, זה שאנחנו לא שוקטים על השמרים, שאנחנו לא נרגעים, שאנחנו לא מרדימים את עצמנו. אנחנו צריכים להתעלות בעבודת השם, להתקדם, להשתכלל, להתקרב יותר ויותר להשם יתברך. וככל שאנחנו עושים את זה, אנחנו הופכים להיות מובחרים יותר, נעלים יותר, נערצים יותר, מקודשים יותר, קרובים יותר להשם, ואז השם יתברך, ירחם עלינו במהרה, ויראה לנו את האור הגדול של חנוכה, כאור שבעת הימים, יראה לנו ישועה גדולה, יראה לנו ניסים ונפלאות, יראה לנו שמחות גדולות. אנחנו מחכים כבר לגילוי של השם יתברך בעולם, שאז יתגלה כל העולם באור גדול, יראו מי המנהיג, מי השולט, מי המכוון, מי המדריך את כל המעשים. במהרה בימינו זה יהיה, ניסים גדולים יהיו לנו בעזרת השם, בימים ההם, בזמן הזה. שלום, חג אורים שמח.